שלום, שמי אורן שמילוביץ', מאמן כושר כבר 10 שנים. היום אני רוצה להראות לכם מספר תרגילים לכל אותם שרירי הגוף שמשמשים אותנו ביום יום. נתחיל בתרגיל הראשון. אנחנו נעבוד על שריר הכתפיים. ניקח זוג משקולות. למי שאין משקולות, אני ממליץ להשתמש בקופסאות שימורים או בקבוקי מים. אנחנו עומדים בפיסוק קל, משקולות לצידי הגוף, ו... אנחנו מניפים את היד לפנים, לגובה כתפיים, ומחזירים למצב התחלתי. ויד שנייה, וחזרה. מי שרוצה לעלות את דרגת הקושי, ניתן לבצע את התרגיל בידיים בו זמנית. ככה אנחנו מקצרים את זמן המנוחה, והרמת קושי עולה. התרגיל השני שנבצע יהיה גם כן לחגורת הכתפיים. שוב, אנחנו נשמור על פיסוק קל, משקולות בצידי הרגליים, ומה שאנחנו עושים, אנחנו מרימים את המשקולות לכיוון הצבא. אני אדגים, למעלה, וחזר. ושוב, למעלה, וחזר. חשוב מאוד להקפיד שהמרפק יהיה מכוון כלפי מעלה. התרגיל הבא שנבצע יהיה לשריר החזה. אנחנו נשתמש בכדור. למי שאין כדור יכול להשתמש בספסל בבית. השכמות על הכדור, לוקחים את הזוג משקולות שלנו. נקודת התחלה, ידיים למעלה מעל קו החזה. ומה שאנחנו עושים בתרגיל הזה, אנחנו מורידים את הידיים לצידי הגוף, ידיים ישרות, ומקפידים לא לעבור את קו החזה. התרגיל הבא שנבצע יהיה לשריר הגב. אנחנו נשתמש בספסל. מה שנעשה, נשים ברך אחת על הספסל, יד לפנים, רגל שנייה מתוחה לאחור, נקפיד לשמור על גב ישר, לא לכופף, גב ישר, משקולת מתוחה למטה, ומה שאנחנו עושים, אנחנו מושכים את המשקולת לכיוון החזה. ומקפידים מאוד שהגב לא יזוז. ושוב, מושכים לכיוון החזה ומורידים. התרגיל הבא עובד על שריר היד הקדמית ושריר האמה. מה שאנחנו נעשה, נחזיק משקולות לצידי הגוף, ומה שאנחנו עושים, פטישים. ושוב למעלה, חזרה למצב התחלה. ולמעלה, וחזרה למצב התחלה. מי שרוצה לעלות את דרגת הקושי, מומלץ לבצע את התרגיל בו זמנית לקצר את זמן המנוחה. התרגיל הבא שנבצע הוא לשריר היד האחורי. בתרגיל הזה אנחנו נשב על כדור או על כיסא, ניקח יד מאחורי קו הראש, יד שנייה אוחזת לייצוב היד, ומה שאנחנו עושים, אנחנו מיישרים יד. ושוב, למטה, ומיישרים את היד. חשוב מאוד להקפיד על גב זקוף. ברגע שסיימנו עם יד ימין, אנחנו עוברים ליד שמאל. ושוב, אותו דבר, גב זקוף, יד מאחורי הראש, יד שנייה אוחזת, ושוב היד. כיפוף, ישור וכיפוף, ופעם אחרונה ישור וכיפוף. התרגיל הבא שנבצע הוא לשריר התאומים. למי שיש מדרגה בבית, מה שאנחנו עושים, שות האצבעות על המדרגה, אנחנו שנים, אנחנו עלים כלפי מעלה, מתיחה של הרגל עד הסוף וירידה. ניתן לרדת כמה שאפשר, ושוב, מתיחה. למי שאין מדרגה בבית, אנחנו שמים רגל שנייה על הרגל, מה שעושים, אנחנו עולים למעלה ויורדים. עולים ויורדים, ולמעלה וירידה. למעלה וירידה. ולסיום, נבצע
שני תרגילים לשריר הבטן. מה שנבצע, אנחנו נעשה שריר אלכסונים. לוקחים רגל אחת, שמים אותה על הברך, יד נגדית מאחורי הראש. מה שאנחנו עושים, לוקחים את המרפק לכיוון הברך הנגדית ועולים ויורדים ושוב באלכסון ויורדים. רגע שאנחנו מסיימים צד אחד, מחליפים רגליים, שוב רגל תקופה על הברך, יד נגדית ושוב עולים יורדים למטה ושוב מרפק לברך הנגדית למטה ופעם אחרונה ותרגיל אחרון להיום. ניתן לעשות אותו על מזרון, על רצפה. מה שאנחנו עושים, משנים על העמוד, על קצות האצבעות. מה שאנחנו עושים, אנחנו מקבצים את הבטן פנימה במשך 60 שניות. מקבצים פנימה, אוחזים אותה בפנים ומשחררים. ושוב, להשתדל לעשות את זה כמה שיותר זמן, עד דקה. ומשחררים. וזהו, כמו שראיתם, 10 תרגילים מאוד פשוטים שמכסים את כל קבוצות השריר בגוף. אני מקווה שנהניתם, לי היה מאוד כיף, ונתראה בפעם הבאה.